אם רוצים באמת לעשות עבודה רצינית ויסודית כדי לעמוד בקצבים העולמיים, צריך לעצור את פיתוח משק הגז ולהחליט על פרויקט לאומי בתחום האנרגיה המתחדשת. בפרק הקודם הבנו שחברות הנפט והגז משקרות לנו במשך שנים כדי שהם יוכלו להמשיך ולעשות ים של כסף. ובאמת, בישראל ובכל העולם מקדמות חברות הדלקים קידוחים של נפט וגז ממעמקי האדמה. כרגע יש בישראל 3 אסדות גז פעילות, והממשלה עובדת לפתוח את הים לעוד אסדות שילוו אותנו למשך 40 שנה. חברות הדלקים אמרו לנו שהגז טוב לסביבה, שהוא מוריד את זיהום האוויר, ושהוא בכלל דלק מעבר ירוק בדרך לאנרגיות מתחדשות. אבל האם הגז הוא באמת פחות מסוכן מנפט ופחם? בואו נראה. מדברים על המושג גז טבעי שהמשרד להגנת הסביבה כינה אותו מחדש כגז מחצבים. יש לו 3 היבטים עיקריים עבור הציבור. ההיבט האחד הוא אקלימי, פליטות של גזי חממה. ההיבט השני הוא ההיבט הזיהומי, פליטות של מזהמים לאוויר. וההיבט השלישי הוא ההיבט הכלכלי, כמה אזרחי ישראל מרוויחים מזה, אם בכלל הם מרוויחים מזה. רבים, בעיקר במשרדי הממשלה ובחברות הגז, מכנים אותו כדלק מעבר. האם זה נכון? אני חושב שזה דלק מעכב. מהסיבה הפשוטה שברגע שיש לנו אותו, אנחנו מפתחים את משק הגז, בונים עוד ועוד תחנות כוח, עוד ועוד מתקני גז, ולמעשה אנחנו מתמכרים לגז וכל המשק שלנו נשען על הגז, כך שהמעבר שלנו לשימוש באנרגיה מתחדשת שאינה פולטת כלל מזהמים, מתעכב מאוד. מתאן הוא בעייתי כי הוא גז חממה חזק, אז יש לו השלכה משמעותית על משמר האקלים. נקודת המוצא שלנו היה דוח של משרד האנרגיה. הדוח טען שאין מניע לפתח את משק הגז, כי בכל מקרה פליטות המתאן הן כל כך זניחות שכמעט ואין. אז אפשר לפתח ולא יהיו השלכות על האקלים ממשק הגז. אבל כשהסתכלנו יותר לעומק בדוח, ראינו שבעצם זה לא דוח מדעי, שהוא לא מסתמך על נתונים מדעיים, אך ורק על דיווחי החברות שמעורבות בתעשיית הגז. הבנו שזה בעייתי ושבעצם אין פיקוח ובדיקות מדידות עצמאיות של המשרד להגנת הסביבה לאמת את הנתונים שהחברות מדווחות. בישראל נסיים עם כ-9.5% של חשמל מאנרגיה מתחדשת. הממוצע בעולם הוא בסדר גודל של 30%. זאת אומרת, אנחנו בפיגור של כעשור אחרי העולם. כשמשרד האנרגיה החליט לצאת לסבב הרביעי של חיפושי גז ונפט, לא הייתה התייחסות בכלל להתחייבויות של המדינה להפחתת פליטות, גזי חממה בכלל ומתאן בפרט, וגם לא הייתה עבודה של הערכה מה היו הפליטות וההשלכות. אסדת לוויתן פתחה את דרכה ברגל שמאל עם שרשרת בלתי נגמרת כמעט של תקלות. היו מקרים שבהם היו פיצוצים עזים באמצע הליל, הפיצוצים נגרמו כתוצאה מעצירה של הפעילות באסדה והזרמה של הגז באופן מיידי ללפיד, תוך כדי בעירת ענק, הפחיד מאוד תושבים. היו גם מקרים שבהם שוחרר גז מהאסדה ללא שריפה, בניגוד להוראות היתר הפליטה, קרי כל גזי החממה וכל המזהמים נשפכו אל האוויר והגיעו לריאות התושבים. משרד האנרגיה החליט בסוף 2022 לפתוח בסבב רביעי חיפוש גז ונפט בים התיכון. זה ממש צעד בכיוון הלא נכון. בעצם הטענה של המשרד היא שהסטנדרטים והרגולציה בארץ הם מהמחמירים בעולם, שאולי זה נכון על הנייר, אבל כשמסתכלים בפועל, מבינים שאין פיקוח, אין מדידות, שהכל על סמך הדיווחים של החברות. אם אנחנו מסתכלים על ההמלצות של ארגונים גדולים בעולם, כולם אומרים להפסיק את השימוש בגז. מה ישראל מתכננת לעשות? קידוחים נוספים. ברמה האקלימית זה חסר אחריות. בפרק הבא, במחורים.
השימוש בגז תורם לזיהום האוויר. חברות הדלקים מספרות לנו שהשימוש בגז טבעי הולך לשנות את התמונה מן הקצה לקצה. אנחנו יכולים לראות מה עושים הגזים השונים. הפלא ופלא הן מפסיקות לפעול, בדיוק שהמזהמים מעל התקן. רובו המוחלט נשרף, הופך לגז חממה, אבל חלקו חומק. אז אפשר להסתכל על הנתונים של המשרד להגנת הסביבה. יש חומרים שנפלטים ואינם נמדדים.